גם אני יכול ללמד אותך איך לעשות את זה, אבל אני חושב יותר קרוב לדקה 40. אז בואו נראה מה קורה בתוך המים, בסלו מושן. הכניסות ידיים ממש יותר טוב, אוקיי? כן, לפעמים יד ימין מגיע קצת לפני הראש, אתה רואה פה יד ימין מגיע מסביב, ולפעמים קצת, פה לא, אבל רגע, התנועה לפני זה, ראיתי את זה, רגע. אבל ההבדל, מה שאני רואה, אתה רואה? הנה, לפעמים, זה מה שאמרתי לך בשבוע שעבר, שלפעמים ממש ביד ימין שהאגודה הגיעה ראשונה, אבל לפעמים לא. יד שמאל יפה מאוד, אוקיי? אני חושב, אמרתי לך יום אחד שלפעמים יד שמאל מגיע מעל קו המים, אבל זה יותר טוב פה. מיקום של הראש, בסדר, יפה. כמעט משקפת אחד כמעט בתוך המים, יפה מאוד. יפה. פה גם מאחורה, נראה לי הרוטציה של הגוף טוב, ישרה, גוף ישר, יפה מאוד, ערן. לפעמים הרגליים אני רואה, לפעמים אתה חוזר בגלים רעים, עם החצי חזה, ככה, רגע, ברגליים, במשך הנשימה. אתה רואה? זה לא נורא, אבל אתה רואה? זה יותר טוב, אבל זה, כן. אוקיי, רגע, זה במשך הנשימה בצד שמאל. הרגליים נפתחות קצת, אוקיי? אתה נושם בצד שמאל, ומה שאני רואה שאתה מחכה שנייה. You're waiting too long. אתה מחכה יותר מדי עם הראש. אז מה קורה? היד מגיע מעל הראש, אוקיי? גם זה מפריע את האיזון של הגוף, וזה הסיבה ש... אה, שהרגליים נפתחות ככה, אוקיי? גם, אולי גם היד ימין מגיע קצת לפני הראש, אתה רואה? זה מפריע את הראש קצת פה, אבל אנחנו מדברים על דברים קטנים, באמת, ערן, זה פיין-טיונינג עכשיו, רק לעשות פיין-טיונינג. אבל פה, אני חושב, כן, שלמשל פה, עיניים צריך להיות כבר בכיוון הזה, אוקיי? אז בגלל זה היד מגיע מעל הראש, רק בנשימה, אוקיי? זה בצד שמאל. הנה יד ימין לפעמים מגיע קצת לפני הראש, אז בגלל זה הגוף זז קצת, אבל לא הרבה. זה לא נורא. אם אתה מסתכל בקו שחור, אתה שוחה pretty much straight. הנה בצד ימין, בואו נראה.
אתה נושם בצד שמאל, בצד ימין. הנשימה פה יותר טוב, אבל גם הרגליים קצת נפתחות. אוקיי? אולי זה בגלל היד שמאל דוחפת למטה, ויד ימין, כן, אגודל ראשונה. קצת. אוקיי? ערן, אנחנו מדברים על דברים קטנים, באמת. אבל אתה בדרך נכון, אז זה גם טוב לשים לב לדברים קטנים עכשיו, ולשפר יותר, וכל כמה חודשים לשפר, יותר מזה, יותר, ולבנות את הטכניקה, לבנות את האפקטיבי היעיל בתוך המים. כן, אוקיי. אוקיי, נשימה בצד שמאל, אוקיי? אז היד ימין דוחפת קצת למטה, המפק נפל קצת, אתה רואה? דוחפת ממש בצד. אבל אני חושב זה בגלל שאני לא בטוח, ערן, כי נראה לי אתה נושף בתוך המים. בוא נראה. אני חושב, כן. אבל אני לא יודע למה, אולי זה בגלל זה הצד חלש שלך. אז היד, הראש מחכה קצת יותר מדי בצד שמאל. גם הרגליים נפתחות קצת, אוקיי? יד שמאל מגיע. עכשיו יד שמאל יותר טוב, המיקום של היד, הגריפה בתוך המים. אוקיי, נראה לי מעל החבית. אוקיי. גם פה קצת, יד ימין, המרפק נפל קצת, אני רוצה לבדוק את זה. וגם בצד, תראה, היד מרביץ את הקיר פה, כי אמרתי לך לשחות בין הקו שחור והקיר. אתה נושף בתוך המים, אבל נראה לי בצד ימין, הנשימה יותר יעיל בצד ימין. כן, גם יד שמאל יותר אפקטיבי, הגריפה בתוך המים. אתה רואה את האגודה הראשונה פה? גם הראש זז קצת. זה מה שקורה, לפעמים כן, לפעמים לא, ביד ימין. זה מה שאני מדבר. נשימה בצד שמאל, ואני חושב אותו דבר. אתה רואה את המרפק פה, במהלך הנשימה, ערן. אלא הפוך. במקום זה, אלא זה. כי המרפק נפל עכשיו,
דוחפת למטה, למטה, למטה. על מה שאתה עושה עכשיו,